בויה, אחויה, לא ויתרתי מעולם, גם בזמנים קשים אני נלחם, תמיד חם, רק לעלות תמיד קדימה, נצ'י נצ' קפה שחור חזק פה בקומבינה, וואלה כאן היא באה מלמטה עם הרטטטטטם, ומייצג את האנשים שלי כבר מזמן, שנים שאני כאן דוחף חזק נלחם לבד, את כל המכשולים אני עובר, אחד אחד, ושכל המניאקים ימשיכו לדבר, זה לא מעניין אותי, מה הולך איתם, מה קורה אצלם, מתעסק בעצמי ובעיקר, תראו שעוד אכבוש את העולם.